כזה. זה יודע המון המון דברים. השפע שאתם תמצאו פה על העגלה שלו הוא לא סטנדרטי. היום הוא בצמצום, אני רואה רק סוג אחד של צנובר. בדרך כלל יש פה לפחות שלושה, לפחות שלושה סוגים שונים של צנובר, לפחות שני סוגים שונים של פיסטו. ועם ידע מיוחד שלא מגיע מסין, וזה מספרד, ומה ההבדלים, זה נביא. אהלן, אני הכי קטן, לא תאמינו לו. אתם, אם בא לכם דרך אגב מהדברים האלה, אתם יכולים בינתיים לקנות, אנחנו הולכים לטעום את הערק. יוסי, אתה שותה? אם אתה רוצה עולה, אני רוצה את הערק. הערק כזה אחרי שסיפרת את הסיפור.